היי אתם! כן, אתם שפתחתם עכשיו את הטאב 47 של לינקדין בחיפוש אחרי משרה שלא דורשת 10 שנות ניסיון בטכנולוגיה שהומצאה אתמול. נמאס לכם להרגיש שאתם לא יודעים מה קורה עם הקורות חיים שלכם מהרגע שאתם שולחים? אני רוצה שתכירו את העוזר החדש שלי. נעים מאוד, אני פלאג. אני לא עוד לוח פרושים, ואני בטח לא האקסל הידני והמבולגן שלכם. אני ה-AI שסוף סוף בצד שלכם. והמשימה שלי היא להוציא אתכם מהג'ונגל של חיפוש המשרה עם חוזה חתום. ראיתם לינק למשרה שאתם אוהבים, שאתם חושבים שאתם מתאימים אליה, פשוט תדביקו אותו אליי. ואני כבר אמשוך משם את כל הנתונים והדרישות האמיתיות. צריכים להתאים את קורות החיים שלכם למשרה מסוימת? אין בעיה, אתם פשוט תעתיקו לי אותם, ואני אגיד לכם מה לשנות. ואפילו אם תרצו, אני יכול לעשות איתכם סימולציות של רעיונות עבודה. ההרשמה חינם. אז כל מה שאתם צריכים לעשות זה פשוט ללחוץ על הקישור למטה.